אנחנו נשמע עכשיו את הרצאתה של פרופסור חביבה פדיה, ולפני זה אני רוצה להודות לכולכם שהגעתם, זה ממש מחמם את הלב לראות את הקהל הטוב הזה יושב וממלא את אולם האקדמיה. אני רוצה גם להודות לעובדי האקדמיה, לגליה, מנכ"לית האקדמיה, לסימה שריכזה את הטקס, לכוחי, ליעקב, למיכאל, תודה רבה לכם על העבודה המסורה. תודה רבה, מוריי ורבותיי, תלמידיי, חבריי הטובים. הפנים המהירות של כולכם שהתאספתם כאן, שמאוד מאוד משמחים ומחזקים, אנשים שהלכנו, התקשרנו, דיברנו לאורך כל הדרך, דיאלוגים מחשביים, מרחבי עולמות, אני שמחה עם כל מי שנמצא פה, ואני מקווה שדבריי יוסיפו משהו. הדברים שבחרתי הם לתאר את ספרות החוכמה המיסטית, שמעוגנת בספרות החוכמה המקראית. ספרות החוכמה המקראית, כולם כידוע, יסודותיה הם הספרים משלי, איוב, קהלת, יש גם מזמורי תהילים שמעוגנים גם הם במסורת החוכמה, וכמובן גם ספרים חיצוניים מפורסמים שביניהם בן סירא וחוכמת שלמה. אבל בעצם המטרה של השיחה הקצרה הזאת שלי, שמצד אחד היא מאוד מאוד מוגבלת בזמן וצריכה להיות מדויקת, ומצד שני שמתי לי למטרה לדון במטריצות הגדולות של המיסטיקה היהודית, זאת בחירה שהיא יכולה להיות בחירה כואבת, כי לפעמים אפשר לדבר 45 דקות על שורה אחת. אז, והבחירה הקיצונית השנייה זה לתאר בקצרה ממעוף הציפור משהו שהוא נוגע במטריצות הגדולות, וזאת הייתה הבחירה שלי לאור גודל המעמד וההזדמנות גם לתת את הפרספקטיבה שלי בחקר המיסטיקה היהודית, ואני אגיד ישר שלתפיסתי, תמיד בבית המדרש אלו ואלו דברי אלוהים חיים, והפרספקטיביזם הוא הדבר שמחיה כל דיון, וכן אני בעצם עוסקת בלהתרכז בפרספקטיבה שאני הייתי רוצה לאסוף אותה ממפעל החיים הזמני שלי, קויטן השם לבחוסי, וזה הכוונה בעיקר, לכן זה בעצם איזשהו פרויקט של איסוף שדרכו אני מנסה להציג את הדברים שהטרידו ומטרידים אותי לאורך כל הדרך. אז מטרת הדיון הזה היא במובן מסוים להשריש את החוכמה ולהזכיר כי מעיינותיה הגדולים של החוכמה הם נובעים מתחת לסלעים הגדולים של המקרא. ומשמעו של הדבר הוא להתמסר לעיכוב, למעקב אחרי שורשה של המיסטיקה היהודית בחלק מענפיה בספרות המקרא עצמה. משמעות היא גם להקדים את הדיון בהשתרשות במזרח הקדום, מצרים, שומר, מסופוטמיה, ובהמשך בבל, החל מגלות בית ראשון לתוך תקופת התלמוד הבבלי, ההיכלות, הגאונים, וכולל זמן יצירת ספר הבהיר, שבחלקו מתהווה באזור הבבלי. כך שלצד הדיון הער במקורות המיסטיקה היהודית, במקורות הלניסטיים וגנוסטיים, בעצם אני כרגע מנסה להסתכל על היריעה מנקודת מבט נוספת. אז אני רק אנסה ככה להגיד שתוך כדי זה הדיון הזה יהיה שלי, הוא יהיה דיון מתמיד בקנוניזציה, ביחסים בין הגמוניה ומיעוט, ביחסים שנוגעים למתח בין ישות ועין, בין חוכמה ובין רצון, בין הכוחות ההגמונים הפעילים החברתיים ובין הכוחות הדחויים, ואני אנסה במעוף הציפור להראות כמה צעדים גדולים שלו, מה התקופה הקדומה עבור לימי הביניים, וכנקודת סיום משוערת המאה ה-16, לכן זה באמת באמת יהיה במעוף הציפור, אבל אני חושבת שההתרכזות בתמה אחד בלבד, והיא התמה של החוכמה, היא תאפשר למרות כל המסע הזה לעשות את זה. אז לכן כשם הרצאתי מסעות החוכמה, גם בזיקה ל-10 מסעות נשאה שכינה, למרות שבדבריי אני אנסה מאוד, בדבריי כפי שתראו, אני אנסה מאוד להדגיש את ההבדל בין חוכמה ובין שכינה, ולטעון שממש לאורך כל הדרך הרבה פעמים אין לזהות ביניהם, וגם מתוך איזשהו מחווה לגרשום שלום ולחיבורו הידוע, 10 מאמרות בלתי היסטוריים על הקבלה.
ומתוך הדברים האלה אני אנסה לנוע מתוך העשר בתקווה לאינסוף הפתוח. אז במזרח הקדום, בעצם למעשה, אני אנסה להתמקד בדברים שהם מאוד מאוד חשובים לי, ולכן ההתמקדות הראשונה שלי, ההתמקדות הראשונה שלי היא תהיה, קודם כל אני רק, לשם התחלה אנחנו נעשה את זה מאוד מהר, נראה 3-4 תמונות מהמיתוסים המצרים והמסופוטמיים, בכדי להזכיר לעצמנו שהמיתוסים היהודיים והמיתולוגומנה היהודית היא בעצם סוג של מיתוסים מילוליים, ציורי דברים מילוליים, אבל הרגישות למרחב התמונתי הכולל היא חשובה, ולכן אני אזכיר לפחות אחד מהחוקרים שתרם לדיון בספרות החוכמה, בעיקר בעשורים האחרונים, שבעצם מדגיש את הרלוונטיות של היחסים האינטנסיביים שהתקיימו בין סוריה, ישראל ומצרים, בעיקר מהחלק המאוחר של השושלת השמינית ועד 587 לפני הספירה, שזה זמן נפילת ירושלים, ובעצם למעשה אני מתחילה להגיד את הקו שילווה אותנו, והוא החוכמה כענף של ספרות אוניברסלית, ובעצם התרומה העיקרית של החוכמה, התרומה העיקרית של הספרות העברית היא גם בפיתוח המושג חוכמה, כך שבמצרים האלה מעט היא בעצם למעשה ביתו של האל רה, שאם מרשה לעצמי להתחכם אומר ששמה מזכיר קצת את הדרשות האינטנסיביות ותחסרו מעט מאלוהים, אבל זה בבחינת התחכמות, המעט שהוא הממתת שערי בינה, והוא גם האלה בין היתר, לעתים היא מתוארת בצורה מואנשת, צדק, אמת, ולעתים גם החוכמה, הם הדברים שעליהם היא אמונה. הדיבור על החוכמה בספרות החוכמה המצרית הוא בעיקרו דיבור על סדר עולם, על חוק אוניברסלי שמכסה קשרים מטאפיזיים ומוסריים. קשרים מטאפיזיים ומוסריים הופכים לאחד, היא גם לעתים מתוארת כדיבור היפה היוצא מפיו של האל, וגם להזכיר שהכיוון המונותאיסטי במצרים היה דומה מאוד לכיוון של אל אחד שאוסף לתוכו את שאר האלים כהיפוסטזות מופשטות. ובעצם למעשה אני לא ארחיב יותר על הדבר הזה, זה רק פתיח מבחינתי, שם בתוך הרזולוציה היותר עמוקה במצרים, יש מעבר בין שלוש תקופות, כאשר החוכמה מתחילה מאוספי עצות והוראות של שרים לבניהם, עד לשם הצלחה בחיים, עד תקופות כאוטיות שהיא עוברת לידי הסופרים, ועד שלבסוף במהלך יותר דמוקרטי, נוצר ניתוק בין הרצון האלוהי ובין מעט, שהמוטיבציה לטוב נעוצה בתוך עצמה. אני אנסה להראות שהתהליך הזה שבו מעמדות חברתיים עוברים לאט לאט מההגמוניה השולטת עד להגמוניות הנמוכות, הוא תהליך שיחזור על עצמו בתולדות גלגולי החוכמה, גם בתולדות היהדות, ואני אנסה גם להראות שאיך את התהליך שבו מעמדות חברתיים הופכים למעמד תודעה, הופכים למעמד מופנם. זה הדבר שבעיקר יעניין אותי, נקודת ההפנמה המעמדית הזאת. גם דימוי שנחזור אליו בהמשך, והוא הדימוי של העין, העין האחת, שהיא מסמלת בעצם את ההשגחה ואת הסדר. אז אם ככה, בקדימון הזה בעצם אמרתי לכל מי שיש לו עניין כבר בספר הבאיר ובקטעים במיסטיקה היהודית, נתתי הקדמה מסוימת שממקמת את הבת, את החוכמה כביתו של האל. החוכמה היא ביתו של האל. לעומת זאת, המקבילות הרבות בספר איוב לספרות המסופוטמית, קשורות כפי הנראה בגלות בבל, במיתולוגיה הבבלית הידועה אינום האליש, אני כמובן לא אעריך על זה עכשיו, ספרות האקדית מהווה מקור שכל סיפורי הבריאה והמאבקים עם הכאוס, אדם הראשון, מאבקים עם יוצורי על, חיות שונות, רצון האל שהוא בלתי מובן, הסבל של הצדיקים, אבל דבר שעוד פעם חשוב, הספרות הבבלית ונקודות המגע שלה עם הספרות העברית, המיסטית, המקראית והמיסטית, הם לא רק לאורך הקו של יצירתו של ספר איוב, הם ממשיכים עם גולת בבל, שרק חלקה חוזר הרי לישראל, וממשיכים לאורך כל הקו של התלמוד הבבלי. אם ככה, בבבל הישות הנקבית הראשית המזוהה עם מים, מעיין ומים, וגם כאן ההיבט הפולמי הוא מאוד חשוב, שעלו הריגתה של תיאמת, אלת התהום הבבלית על ידי מורדוך מובילה לפיצול המים, היא מולידה בעצם גם את השניות. שני מיני מים הם לא רק מי גשם ומי תהום, ואפילו לא גם מים בוכים או מים צוחקים, כפי שקראתי להם פעם באחד משיריי, אלא הם עשויים להזדהות בהמשך גם עם שתי חוכמות, ומכאן בהמשך שני עיניים, מלשון ואהבה יום אל העין, ואולי גם שתי בריכות,
ומכאן עד לשיר הבריכה הכפולה, שירו של ביאליק. מעמד החוכמה בספר איוב, ובפרט בפרק כ"ח, שהוא מדהים, כישות על שפורצת ממקומות נסתרים ביותר, תוך כדי שהיא נותנת חיים, אבל היא בלתי מובנת כשלעצמה, והחוכמה מאין תימצא, חוכמה שדורשת יותר התנהגות ושאלות מאשר תשובות. מזכיר לנו שבעתיד יפרוץ המעיין בספר הבהיר, בלי כל הקדמות, מתחת לסלעים, כמובן גם כן בחיבור שראשיתו היא בבלית. חוכמה מופיעה אם כן תמיד כראשית, ועכשיו אני אומרת את האפיונים הפנומנולוגיים העקרוניים שלה, ובו בזמן היא כפולה. זה אחד הדברים הכי חשובים לגבי החוכמה, בכל ספרות החוכמה, עם כל ההבדלים בין משלי איוב וכהלת, היא שהחוכמה מופיעה ראשונה, היא ישות ראשונה, ישות על, היא מזוהה עם היש, היא מקיפה את היש, היא מכילה יצורים, היא מכילה תמונות, היא מכילה תובנות, היא מייצגת את הסדר, ויחד עם זאת היא כפולה. הכפילות שלה היא מענייננו. האם היא פיצול, האם, מה משמעותה של הפיצול של ספירת חוכמה? ובכן, אני מסכמת, שכחתי להגיד את הדוגמאות עוד הנוספות למים, פרץ נחל מימגר, בכי נערות חיבש, בעת בשר של ים והרגו, כל אלו, בתיבת התעודה של המים הראשונים. אני לא ארחיב עכשיו על תרומת החוכמה למזמורי תהילים, וכמובן שספר קהלת כבר הרוג בעולם האינטלקטואלי והתרבותי של ההלניזם הקדום, באותה פרובינציה שנקראה יהודה, ושאיכשהו התקיימה באזור הזה של בין 330 לפני הספירה. אני מקצרת עכשיו ואומרת שמתנות ספרות החוכמה המקראית לספרות החוכמה המיסטית ואחר כך הקבלית הם בכמה דימויי יסוד ועלילות יסוד. רציתי שהם יהיו טוב בתודעה שלנו ולכן הערכתי קצת את הדיבור בהקדמה. אז אני מסכמת. בספר משלי החוכמה היא בת ובית, היא נקראת אמון, מזוהה בעקבות כך עם אמונה. בספר איוב החוכמה מאין תימצא, החוכמה דבר נעלם, אינה נתפסת, היא בית קיבול לכל החיים החיות היצורים. החמלה שלה היא כאילו חמלה שקשורה לסדר עצמו, פריצה של הנסתר, דימוי המים כבר קיים. בספר קהלת החוכמה היא הבנת התמורות וקבלת חידות ללא פשר בעולם של מחזוריות ומעגליות. בחלק מספר איוב ובחלק ממזמורי החוכמה בתהילים, החוכמה שהיא ישות שמאגדת את כל היצורים מופיעה כלבוש, כסלמה וכבגד, וכאן היא אוספת לתוכה את הדימוי החשוב כל כך, שילווה עד המאה ה-16 את ספרות החוכמה והוא דימוי המלבוש. היות והקבלה, תורת הסוד היהודית, נחשבה בידי מאמיניה לתורה אובייקטיבית, שיש איכות אונתולוגית לסמליה, מתעוררת שאלה איך ובאילו כלים בנו, פסלו, דחו, חייבו מקובלים חלק מתורות הקבלה שלא היו מקובלות עליהם. אחד הדברים הכי מעניינים הוא תהליכי המטמורפוזה בתורת הסוד, תהליכי העיצוב שלה, תהליכי הדחייה מהמרכז לשוליים וההפך. חלק מתהליכי המטמורפוזות האלה הם נעוצים בסוגים של הפנמות. למשל, ספירטואליזציה, הפנמה של חיי הדת, הפנמת המקדש ממבנה חיצוני למבנה פנימי וכדומה. אולם לא כל המטמורפוזות במיסטיקה היהודית התרחשו בתהליך הזה. על פי רוב, הדבר שקורה כאשר מתחלפת תמונת עולם, הוא שבעצם כביכול, אם העולם הוא ספר, אז השינוי בתמונת עולם הוא רגע מאוד דרמטי, שמישהו הפך את הדף, אבל הפיכת הדף הזה היא רשרוש שלא נשמע. הרשרוש הזה שלא נשמע הוא דרמטי ביותר, בגלל שמאותו רגע ואילך, הכל נכנס למסגור אחר ולפרמטרים אחרים. אז, וכאן אני רוצה להבדיל בין שני סוגי מקובלים, כאלה שממשיכים לנתח, לטפל את המסורת שלהם בלי מודעות עמוקה לשינוי שחל, ולאותם אנשים שבעצם מנסים ליצור סינתזות חדשות. מאמינה שאתם מכירים את הציטוטים האלה, אבל עכשיו כבר אולי לא יהיה לי זמן להתעסק איתם. אז בדברים הבאים אני בעצם רוצה, אני רוצה בצורה גסה, הרי בעצם למעשה המעבר בראשית הקבלה הוא מעבר כפול ומכופל, גם מעבר מאזורי ההגמוניה במזרח למעבר לאירופה, גם מעבר מתפיסות עולם שחלפו לתפיסות עולם חדשות, ולכן אני רוצה בעצם להבדיל בין שני סוגי מקובלים, וכמובן הכל הוא בצורה גדולה. אני רוצה להבדיל בין מקובלים שהאינטרס שלהם
בתקופת שהידע עבר לאירופה במאה ה-11-12, והפערים הגדולים בין האסכולות השונות של הקבלה התבררו, ברצוני יהיה להבדיל בין אותם מקובלים ששאפו ליצור סינתזה בין שתי תפיסות עולם, לבין מקובלים שהציגו תפיסות פוליפוניות וניסו לאגד את כל הידע הקיים למסגרת פוליפונית אחת למערכת על. הטיעון שלי יהיה שאותם שבחרו לייצר מערכות על הם המקובלים שהפכו לקאנון, ואילו המקובלים שהתרכזו בלייצר סינתזה בין שתי תפיסות הם בדרך כלל נשארו יותר בשוליים. זה אני אומרת את זה רק כהקדמה, ואני אעבור עכשיו. אז בעצם הצד השני של מסורת החוכמה האוניברסלית, כפי שתיארתי אותה בתקופה הקדומה, היא בעצם המעבר להבין שהחוכמה היא מזוהה עם היש. אם החוכמה מזוהה עם היש, צריך להזכיר את האויב ואת האוהב שלה, שהוא הרצון. הרצון לא מופיע רק על הבמה של ימי הביניים בעקבות אבן גבירול, הרצון הוא בעצם האויב הראשי של החוכמה כבר בתוך ספרות המקרא. יש מתח מאוד חזק בין ספרות, בין האל הרוצה לבין האל החכם, בין המודל של האדם החכם לבין המודל של האדם הרוצה. בהמשך זה יהפוך להבדל בין הטיפוסים המיסטיים של העין והיש. אז באופן מפתיע, ספרות החוכמה כאשר היא נספגת לתוך הספרות הכהנית בבית שני, וכאן היטיב להתרכז בזה מיכאל שניידר בספרו מראי כהן, ורחל אליאור תרמה דיונים מאלפים לנושא של המיסטיקה הכהנית הקדומה, אני לא... אז בעצם, אני בעצם אנסה כרגע להראות את הפיצול של החוכמה. הפיצול הזה של החוכמה האוניברסלית, הוא מתחיל כבר עכשיו. החוכמה האוניברסלית במסע שלה באזור בית שני, הכהנים מקשרים אותה לסדר, לסדר הקוסמי שעליו הם מופקדים, כאשר נוכל לראות בספר בן סירא, שהראשית של החוכמה היא אותו דבר, במעקי תהומות התהלכתי, הסוף כמובן, במשכן קודש, בעיר האהובה. כלומר, זה מגיע מהאוניברסלי, זה מגיע לספציפי, לפרטי, לירושלים, לישראל. אם אנחנו נרצה לשאול את עצמנו, איך זה שחכמים ופרושים אולי בעצם מתנגדים, או האם הם מבטאים גם עוד ספר חיצוני, כמו חוכמת שלמה, מדבר על השותפות, על הסימביוזיס של, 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 של שלמה והחוכמה, ספר שאחר כך ייכנס בדרך המלך לתוך התרבות הקנונית היהודית בדרך הקדמת הרמב"ן על התורה. אז אנחנו בעצם נראה שהניגוד בין דברים שמופיעים בספרות הכהנית ובין ספרות חז"ל הוא שבספרות חז"ל החוכמה הזאת שקדמה לעולם הופכת להיות התורה שקדמה לעולם. זו לא החוכמה האוניברסלית, זו התורה, התורה היהודית שקדמה לעולם. ואם הכהנים חושבים שהם מופקדים על החוכמה וכתוצאה מזה הם מופקדים על הסדר הקוסמי, אז חכמים יגידו שלא ניתנו פרשיותיה של תורה על הסדר. זאת אומרת, אין לנו את הסדר בידיים, ולכן בעצם חכמים מבטאים התנגדות לתפיסת הפולחן הכהונתית, דווקא בזה שהם דורשים תפיסת פולחן שהיא רצונית, הם מתנגדים לתפיסת הפולחן הכהונתית, ולכן הם בעצם מנסים להפקיע את מקומה של החוכמה מהפולחן, וזה גם אחד ההקשרים להבנת המשפט לא בשמיימי. כלומר, החוכמה לא בשמיים היא, זה לא החוכמה הקדומה שעכשיו תגיד לנו מה הסדר הקוסמי, אלא שבעצם, אנחנו בעצם, ואם ככה על ידי זה כאשר נבין שהשורשים העמוקים של המאבק בין חוכמה ורצון הם נטועים בתוך ספרות המקרא ובתוך הספרות הרבנית והכהנית, נבין הרבה יותר טוב את המאבקים השונים ואת האסכולות השונות בראשית הקבלה. נראה שבעצם יש כאן דפוסים עמוקים מאוד של תפיסות עולם. אז אם ככה, הצעדים הבאים שהחוכמה עושה, אמרנו, דיברנו על המזרח הקדום, דיברנו על ספרות המקרא, דיברנו על ספרות הכהנית וספרות חז"ל. הבטחתי שזה יהיה בצעדים מאוד גדולים. ושלושת הענפים הבאים של הספרות החוכמה הם בספרים של המיסטיקה היהודית הקדומה, הם יצירה, מרכבה ובהיר. מה שאני אנסה לטעון, שאין דפוס אחד לחוכמה במיסטיקה היהודית.
ברגע שנשתחרר מזה, נוכל להבין את המורכבות ואת הצבעוניות של המיסטיקה היהודית ושל הקבלה. כל עוד שאנחנו, כל פעם שאנחנו שומעים חוכמה, אנחנו חושבים, סופיה או כל דבר אחר, אנחנו מעכבים את ההבנה של התהליכים האמיתיים שקרו במיסטיקה היהודית, גם לא כל פעם שמוזכרת חוכמה היא בכלל רלוונטית למושג השכינה. ברגע שנבין שזה לא צריך להיות ככה, נוכל לשחרר את הגבולות ולהתחיל לראות את הדברים בצורה יותר חדשה ופתוחה. אוקיי, אז מה שמביא לנו ספר יצירה, ספר יצירה מביא לנו את אחד הדימויים שגם כמובן אחר כך יחזרו, הדימוי הזה, הוא מביא לנו את הרעיון הבסיסי שהוא כל אוהבי החוכמה עד המאה ה-16 ואפילו עד תקופת החסידות ימשיכו להיאבק עליו, והוא הרעיון שהחוכמה היא המסגרת, החוכמה היא ישות על, החוכמה היא המסגרת המאגדת והחוכמה היא לא פריט שבתוך המערכת. דבר שכנגדו כל הקבלה העשרונית תצא, אני מיד אסביר את זה. ובכן, החוכמה היא בעצם מורכבת מלמד בית נתיבות חוכמה, מ-10 ספירות ומ-22 אותיות. אני לא אוכל כרגע, זה דוגמה נורא יפה, ואני הבאתי אותה רק בגלל האסתטיקה שלה, כיוון שהיא מראה גם איך בעצם לתוך ספר יצירה נספגים גם לא רק ספרות החוכמה של איוב, ולא רק ספרות החוכמה של משלי כמובן, אלא ספרות החוכמה גם של קהלת. העת ללדת ועת להרוג נצפס עכשיו כמין איזה קודים סודיים שאפשר לנסות ולהבין את תמורתם. ספרות ההיכלות סופגת את החוכמה בצורה אחרת לגמרי, מאשר ספר יצירה. ספרות ההיכלות סופגת את החוכמה בצורה של החוכמה וקשרה למושג הכבוד וקשרה לפוסט-טראומטיות. וזאת לדעת שהרבה מחוקרי המקרא והמזרח הקדום העלו את ההשערה שתפיסות של חוכמה עולות בתרבויות פוסט-טראומטיות, תרבויות שנמצאות בשלטון של אימפריות וקולוניות, כאשר בעצם בעולם משתנה, בעולם כאוטי, בעולם שנתון לאי-סדרים, או בעולם למשל של גולת בבל, שמשם יוצא ספר איוב, העלו את הרעיון שבעצם אלו התקופות שמהם יוצאת שירת החוכמה הגדולה, מול השרירותיות של הרצון, מול השרירותיות של הרצון. ולכן אם אנחנו מסתכלים כך על היכלות רבתי ומבינים את אחד הטקסטים שקשור בשר התורה, אנחנו מבינים שמצד אחד כשאנחנו רואים את ההתחלה, אלוהי השמיים, אלוהי הארץ, אלוהי האלוהים, אלוהי הים, אלוהי היבשה, גילה מידה של תורה. מיד העירו לבבי בשערי מזבח וצפו עיניי במעמקות ובנתיבות תורה. לא נשתכח מפי דבר, מכל מה ששמעו אוזניי, מפי רבי ומפי התלמוד ומנתיבות תורה שעשיתי בהם לעמיתן, שוב לא הייתי משכח לעולם אותן. כאן אנחנו מתחילים לראות את הקו הבסיסי של המיזוג בין תפיסת התורה היהודית לבין תפיסת הנתיבות, נתיבות החוכמה, ובין הרעיון שבעצם הדברים עדיין קשורים לפולחן, ומתחיל להיות הקו שבעצם הקו המאגי שילווה את ספרות הכבוד. כלומר, הספרות ההיכלות שרבים דנו בה גם בהקשרים פוסט-טראומטיים, היא בהחלט אפשר לומר שהיא מעניקה את הקו הן של מיזוג החוכמה עם הכבוד, והן את הקו החזק של עליית החוכמה לנוכח שרירותיות הרצון האלוהי. כל התפילה וכל התקווה היא לרצון האלוהי שינענע בראשו לחיוב, שיעבור מדין לרחמים, אבל כנגד זה נפרסת גם החוכמה. זו חוכמה אחרת לגמרי, הרבה יותר מינורית, והיא הרבה יותר מתקרבת לעולם של השכינה בספרות ההיכלות. ולעומת זאת, בספר הבאיר מתחילה החוכמה שבעצם, כאן הייתי צריכה להרצות הרצאה שלמה על החוכמה בספר הבאיר, ואני בכל זאת אעשה את זה בקיצור. ספר הבאיר אי אפשר לדון בתפיסה אחת של החוכמה בספר הבאיר, צריך לחלק אותו למספר חלקים. כל הספרים הם לא עשוי מקשה אחת, גם ספר יצירה, גם ספר יכלות, גם ספר הבאיר כמובן. ובכל זאת, אני רוצה להדגיש דבר אחד. צריך לצמצם, למעט ולמזער את הקריאה של ספר הבהיר בעיניים של סופיה ובעיניים של הגנוזיס הוולנטיני. בגלל שכאשר מנסים לקרוא בעיניים האלה את ספר הבהיר, הרבה דברים לא מתאימים. והרבה דברים, זה לא אומר שאין השפעה גנוסית על ספר הבהיר. אבל זה כן אומר שלא כל קטע וקטע בספר הבהיר צריך להתבהר לאור הגנוזיס. לספר הבהיר, כמו שגם הראו חוקרים רבים וביניהם גם
יהודה ליבס ומשה אידל, יש הקשרים מדרשיים פנימיים, טענה שנשמעת בעוד הקשרים של העבודה על המיסטיקה הקבלית. החוכמה דבר ראשון, בספר הבאיר יש רק אבא ובת. כאשר ננסה יותר מדי למצוא את עקבותה של האימא, אז נתייאש. בגלל שבעצם, אם אנחנו אבל מעמידים את זה בהקשר הרלוונטי של הספרות המצרית והספרות הבבלית, אנחנו רואים שיש היסטוריה מאוד עמוקה להופעתה של הבת כחוכמה וכמול האב המשתעשע בה. המקומות שבהם מופיעה החוכמה או האם, אפילו בעצם התיאור של האב שנוגע בבת וכולל את מלבושיו, הנה אני הבאתי לכם את הדוגמה מספר הבהיר, שהיא הדוגמה של פריצת המעיין, שהיא הדוגמה שגם מכילה את המיזוג של החוכמה עם התורה, ולמותר לציין שהמילה עצה מככבת במשלי ובקהלת ובאיוב, ואני כרגע לא אוכל, בגלל הגודל המשימה, אני לא אוכל כרגע להתמקד על הקטעים שבהם מדובר על החוכמה כבת, ובכל זאת אני רוצה רגע לומר עוד כמה מילים על ספר הבאיר, אז אני ברשותכם מדפדף רגע על הדף המתאים. אוקיי, אז פשוט אני מתנצלת. בהרבה הקשרים דיברתי על התפיסה שלי את הבאיר, כי יש בו שכבה בבלית, שכבה פרובנסלית, ויש הרבה זרמים קבליים שספר הבאיר לא התביע בהם שום חותם, ולכן ההצעה שלי פה היא גם להפריד בין הזרמים השונים במיסטיקה היהודית, וגם למזער ולעקוב אחרי התקבלותם של זרמים במיסטיקה שלאחר מכן. אם ככה, בספר הבאיר פה במשל הזה, החוכמה היא ישות נקבית והאילן הוא ישות זכרית, אולם זה לא יהיה זה נכון בכלל להציע שכאן חוכמה היא ספירה. זוהי מחשבה בעצם אנכרוניסטית שמשליחה לאחורה מתוך הכרת הקבלה, משליחה על קטע כזה שזו ספירת חוכמה היא הספירה השנייה, אין כאן בכלל שום מחשבה ספירתית, זו מחשבה תמונתית, מיתולוגית, חופשית לגמרי, החוכמה יכול להיות כאן מופיעה כישות פרימורדיאלית יחד עם האילן. חלק מרכזי יותר של דיון בחוכמה בספר הבאיר משקף מערכת יחסים שבה אין אימא בכלל, יש רק אב ובת. והסיבה שזה פחות מתאים לגנוזיס הוולנטיני, מראה לנו קודם כל מופיעה רק הבת מול האבא, האם הגדולה כמעט ולא נזכרת בספר הבהיר, והמלך נוגע בבת וכוללת למדבט נתיבות חוכמה במלבושיה. על המדבט נתיבות האלה הם כנראה של החוכמה הגדולה. המלך מייצא באמצעות הבת את מה שגלום באם הנסתרת, אך הוא עושה את זה ולא האם. דבר זה גם שונה מהלמת המשברי הכרוך בשיקוף. אז אם כך, אנחנו בעצם אומרים שהתפיסה הזאת בעולם כזה של הבהירי, שחריגותה ונבדלותה של החוכמה עשויה להתפס כהעלהה, ואם כן כהעלהת ישות נקבית, וזה בעצם הרגע הדרמטי שבו התפיסות האלה של החוכמה מגיעות מהעולם של המזרח לעולם האירופאי. אז הצומת הזאת היא הצומת של המעבר מבבל לאשכנז, פרובנס, לנגדוק ואנדלוסיה. בצומת הזאת בעצם מרחב של מיתוסים, מדרשים, תפיסות עולם, שקשורים בשלושה ענפים שונים של תפיסת החוכמה במיסטיקה היהודית, שבכולם, אני חוזרת על זה עוד פעם, בכולם היה מקום לתפיסת החוכמה כישות נקבית עליונה, מגיעים לדיונים שמופיעים באירופה, באזורים האלה, ואחד הממצאים הגדולים כמובן, וזה נדון במחקריו של יוסף דן, ואחריכם גם הרחיבו על זה עוד, וגם עודד פורט הרחיב על זה, רב סעדיה גאון ופירושו לספר יצירה. אני קוראת דיוק מסוים בפירושו של רב סעדיה גאון לספר יצירה, אני קוראת במאמץ של רב סעדיה גאון להסביר את החוכמה כאוויר קדמון, אני רואה בזה גם יסודות של פולמוס, אני מאמינה שסעדיה גאון היה מודע לתפיסות שהיו בסביבתו, ולכן הוא מציע כדי שהחוכמה לא תהיה ישות נקבית עליונה שנמצאת מעל מערכת האלוהות, הוא מציע שזה בעצם היה אוויר קדמון. אבל בו בזמן הוא בעצם מסרטט את התנועה של הדיבור באוויר, והוא בעצם
משקף מתוך העולם שבו העליונות היא למוזיקה והעליונות היא לשמעיות, הוא מייצר בפעם הראשונה את הרעיון שהחוכמה היא מצע מוזיקלי, שעליו נרשמים כל הצורות, כל התנועות וכל הניגונים. הדבר הזה הוא בעצם הופך להיות תשתית מאוד מאוד חשובה של הדיונים באוויר הקדמון. גם בפירושים שמופיעים באשכנז, אחר כך בפירוש המיוחס לסעדיה שיצא על ידי נעמה בן שחר, גם מופיע הרעיון הזה של 32 נתיבות, כל רוח ודיבור בלא דמות וצורה, והקישור בין הכרוב, הכבוד והחוכמה, שהוא רלוונטי מאוד לספרות האשכנזית, כרגע אני לא אכנס אליו. אם כן, התפיסות הכאוטיות, הבלתי מובנות האלה של המיסטיקה היהודית, מגיעות לאירופה בזמן שבעצם מגיעים אליו עוד מספר רעיונות, והם, אחד הרעיון, התחרות בין היש והעין, מי הם הכוחות הבולטים יותר בראשית האצילות, היש או העין? התפיסות בדבר הרצון, גם מתוך עולמו של רבי שלמה אבן גבירול, אתה חכם ומחוכמתך, אצלת חפץ מזומן כפועל ואומן, למשוך משך היש מן העין, כי יימשך האור היוצא מן העין, וקרא אל העין ונבקע, וליש ונתקע, ולעולם ונרקע, דברים שזכו לדיונים של גרשום שלום, של יהודה ליבס, דיונים מעמיקים. ובעצם מה שאני רוצה כרגע לומר, שבתהליך הזה, שעל הגעת הציורים החופשיים, המיתולוגמנה היהודית לפרובנס, לחוגים שבהם ישבו ההוגים של חוג העיון ורבי יצחק סגי נאור, היו בעצם מספר שאלות. בעצם מגיע חומר חופשי, ואנשים רוצים לארגן אותו לעשר מדרגות. הארגון הזה של עשר מדרגות, של עשר ספירות, שמשתקף ביצירה הענפה של פירושים לעשר ספירות, הוא בעצם, אפשר להגיד, גם בונה את הקבלה וגם הורג אותה. שני תהליכים קורים בו זמנית, על ידי התהליך הארגון של עשר ספירות, כל החומר הציורי, התמונתי, החופשי, עובר תהליך הבנייה קשוחה וקיצונית, ובעצם עובר בו זמנית לידה ומוות. מה קורה כרגע לחוכמה? נוצר מאמץ מאוד גדול למקם אותה בתוך המערכת. וזה בעצם הטרגדיה, הטרגדיה במחאות, אני קוראת לה טרגדיה, הטרגדיה של החוכמה כאן, היא בעצם מתחילה להיות סוף החיים שלה כהישות הפרימורדיאלית העליונה, אבל זה גם עדיין לא סוף הסיפור. אז מהם האלמנטים שמציקים לאנשים שמארגנים את מערכת האלוהות החדשה? מציק להם כמובן שזו נקבה, דבר ראשון, זו ישות נקבית. פתאום, תוך 100 שנה אנחנו נשמע שספירת חוכמה היא אבא. אז זה דבר מאוד מפתיע בעצם, זה לא אמור בכלל להיות כך. איך זה קרה הדבר הזה? דבר שני, זה מפתיע שדבר שהוא היש נמצא מעל כל המערכת, בזמן שמתחילים להיכנס הרעיונות של העין, בזמן שמגיע האפס לאירופה, הגעת האפס לאירופה גם מכניסה לחץ מאוד חזק, בגלל שמתחילים להיות גיבושים חדשים לרעיון האינסוף, ואז בעצם נוצרת שלישייה מעל המערכת, שהיא בעצם לוחצת מאוד על צורת הארגון של המחשבה המיסטית הקדומה. האם בעצם למעשה בראש המערכת יעמוד העין, האם בראש המערכת יעמוד היש, האם יעמוד האחד, האם יעמוד האפס, האם יעמוד הזכר, האם תעמוד הנקבה, אך כך שכל הספקולציות האלה שנוגעות לאינסוף ולכתר, הן בעצם נוגעות לשאלות האלה. אני אחזור ומקד את דבריי, כיוון שהם נוגעים בפרספקטיבות גדולות, אז יכול להיות שהם קשים למי שפחות בקיא במטריה הקבלית, אז אני אחזור. בעצם אמרתי שהתפיסות העתיקות, המקראיות של החוכמה והבנות הספקולטיביות המיסטיות שלהם מתגלגלות לספרות של בית שני, ספרות הכהנית וספרות הפרושית בשתי וריאציות, אחת יותר של חוכמה וסדר קוסמי ואחת יותר רצון. אמרתי שבעצם יש לנו 3 זרמים של המיסטיקה היהודית הקדומה, יצירה בעיר והיכלות, ועכשיו אני מוסיפה שבעקבות סעדיה גאון והתהליכים שהוא מוסיף עם הדיבור שלו על האוויר הקדמון, נכנס לנו עוד כוח למערכת. השינוי במעבר בין, שהראיתי אותו בתמונה הקודמת, שתסתכלו עליו שהוא מעבר עצום, רגע, לא, עשיתי את זה לא נכון. המעבר הזה מבבל לאשכנז, לפרובנס, הוא מעבר
שהוא מעבר שמתרחש במאה ה-11, רוב מרכזי ההנהגה היהודית ברמה היסטורית בהדרגה עוברים מבבל, הם עוברים לאירופה, ובאותו זמן גם עוברת הקבלה לריכוזים האירופאים. משמעות של זה היא בו בזמן מעבר מעולם המים, וסעדיה מכניס את גורם האוויר לעולם האור, האור האירופאי. מדוע? בגלל שברמה הפנומנולוגית, החיפוש אחרי ההתגלות של האלוהים, הוא קשור בדבר שאליו יש לך כמיהה, והכמיהה בארצות ערב והמזרח למים היא ברורה, כמיהה לאוויר בארצות של צפון אסיה, והכמיהה לאור באירופה, ולכן אנחנו בעצם רואים גם את המעבר לעולם היותר נועה פלטוני, החזק, המובהק יותר של האור ושל האחד. בקיצור, אנחנו נדרשים לחשיבה גמישה, שבה אנחנו נדרשים לעשות הגמשה של הנטייה שלנו להשליך לאחורה את התפיסה לעשר הספירות, ולראות בצורה גמישה ביותר את החומרים הכאוטיים שמסתובבים בראשית הקבלה, ואת הפרשנויות והמלבושים שניתנים להם. אז שלושת הזרמים הראשיים שמטפלים בתפיסת האלוהות, אני עכשיו אציע שהדבר העקרוני לראשית הקבלה הוא שלושה זרמים שמנסים לתת פירוש ופשר לחומרים העתיקים האלה, והם חוג העיון שיושב בפרובנס ובלנגדוק, ושעודד פורט תרם תרומה משמעותית ומכרעת להבנה שלו, הן על ידי הדרת כתבי העיון והן על ידי המאמרים שכתב, עוסק בשאלת האלוהות כאור וחושך, בזיקה לשלושת היסודות ובזיקה לשפה. החוג שמתחיל להתהווה בספר הבהיר כבר עוסק באלוהות פרסונלית, ולכן הוא מכניס ומשריש לתוך הקבלה את תפיסת הרצון, והתפיסה הוולונטרית של האלה תמיד תביא איתה מצד אחד את תפיסת האדם, אבל מצד שני היא תביא איתה עוד גורמים נוספים שתכף אדבר עליהם, והיא תביא איתה הרבה קנאות והרבה כאב והרבה דרמות, משברים וסערות, וזאת תהיה תפיסת הבהיר שהפרסונליות שלה תחלחל גם לתוך ספר הזוהר. והתפיסה השלישית שהיא התפיסה היותר הלשונית, שהיא חופשית מתפיסה תיאוסופית אקסטטית, והיא תישאר התפיסה שאותה ייצג רבי אברהם אבולעפיה. אם ככה, עד כאן אנחנו מגיעים לכתבי העיון, אותם מיסטיקאים עלומים ראשונים שעדיין מקיימים את הרצף העמוק ביותר עם בבל, וההוכחה לזה היא גם בזה, בעצם מיתוסי היסוד. אמנם למיתוסי היסוד אין ערך היסטורי, אבל יש להם ערך היסטוריוגרפי. כלומר, כמו שיש ערך לכל מיתוסי היסוד של המרכזים הראשונים באירופה, יש ערך לזה שבכתבי העיון מיתוס היסוד הוא שכהנים על הגשר בבבל, על הגשר של נהר החידקל, קיבלו את המפתחות כיצד להתמודד ולהבין את ספרות ההיכלות. יש לזה ערך היסטוריוגרפי במובן הזה שמיתוס הכינון משקף תפיסה עצמית של רצף, הן רצף עם בבל והן רצף עם עולם הכהונה. וכאשר אני מדברת על כהונה, אנחנו מדברים על מעבר מתרבות שהיא תרבות שלטת, אנחנו מדברים עכשיו כאשר היהודים הופכים למיעוט, והכהונה הופכת למעמד מופנם, למעמד תודעתי, אנחנו מתחילים לעסוק בתפיסה של הרעיון הפנימי, שאני מופקד על הסדר הקוסמי באופן פנימי. וכאן התפלגו בעלי תפיסת החוכמה ובעלי הרצון, כיוון שבעלי החוכמה יהיו בעלי אינטרס בסדר הקוסמי הכללי, ובעלי הרצון, לאט לאט הגורם הלאומי ילך ויתבלט אצל בעלי תפיסת הרצון. אז גם פה, בהקשר הפנימי, יהיה הבדל בין שתי תפיסות אלה. אז בעצם אמרנו, אם ככה, אני מקווה שזה ברור שבעצם תפיסת החוכמה היא, לאורך כל הדרך, היא הרבה פחות פרסונלית, אני חושבת שאמרתי את זה בעצם. טוב, אני עוברת עכשיו מספר העיון, אני רוצה להראות לכם כמה דברים במדרש שמעון הצדיק, שנמצא לפניכם שם כרגע. ממשות כוח זה, אומר, ממשות כוח זה הנקרא חוכמה קדומה, זה קטע שבהחלט משקף בלגן וכאוס ואי יכולת עדיין להחליט. אתם יכולים לראות, הבאתי את הקטע הראשון, כי הוא מראה את כל האופציות שפרוסות. ממשות כוח זה נקרא חוכמה קדומה, נקרא עין הנשלל בכל מושג, וזו החוכמה מעין תימצא. זה הצד העליון הוא רצון בין גבול. ולמה נקרא רצון? מבני שבאומרו נמצא יש מעין, מתעלה עד לאינסוף, וזאת החוכמה היא עליונית לעשר ספירות.
כלומר, שוב, עדיין מציגים את התפיסה שהחוכמה נמצאת מעל כל המערכת. דבר שחשוב מאוד להזכיר ושמופיע, אני אגיד אותו כרגע מכתבי העיון ממהדורת פורת, תדע ותשכיל, כי קודם אלו הדברים שזכרנו, לא היה שם אלא האוויר, הוא היה מחושך. והתיאור כאן שבעצם יש כאן שני מקורות, האחד היה נובע אורה עד לעין חקר, והנביאות היה במהירות כמו ניצוצים שיוצאים כולם כאחד, מתפזרים לכמה חלקים בשעה שהאומן מכה בפטיש. אני אדלג כי זה מאוד מאוד ארוך, אבל רק תוכלו לראות בהמשך זה החושך שאתה מבקש ידיעתו שהיה קודם לכל, לא תוכל לעמוד בבירור על חקירתו. כלומר, מה שאני מבקשת להראות פה, הקישור בין הטקסט הזה להתגלות של אלוהים בנקרת הצור, שהתגלות של אלוהים בעל שני פנים, הפן הנראה, כן, לא תוכל לראות את פניי, ואני אעביר כל כבודי על פניך וראית את אחוריי. כאן יש לנו פירוש מאוד רדיקלי, שהפנים שלא ניתן לראותם הם הפנים החשוכות. לא ניתן לראות את החושך. מה שניתן לראות זה רק את אחורי האל שהם האור. כלומר, יש כאן היפוך מערכות. האור הוא השארית והחושך הוא זה שבלתי נתפס. לא תוכל לראות כדי שתאמר עליי שאני כשאר האחדים האחרים. אם ככה אנחנו בעצם עוברים מהספקולציות האלה של העיון, אני אנסה לטעון שבעצם הבלטה נכונה של מעמד חוג העיון תשנה גם את הבנת הזוהר. ואני רוצה רגע לתאר את ההבדל שאני רואה בין הכתבים האלה. בעצם הזוהר הוא דוגמה לקנוניזציה שנוצרת, הזוהר הוא דוגמה לקנוניזציה של מערכת על שמארגנת לתוכה את כל האפשרויות המיסטיות כמעט שבאפשר, שהיא בונה אותם לתוכה כנדבחים, תוך כדי שהיא מייצרת מערכת על חדשה. במובן מסוים, מה שחשוב בזוהר, זה לאו דווקא רק שאלת מחבר הזוהר, או שאלת מחברי הזוהר, שעליהם נכתב המון, ויש עליהם הישגים מחקריים מרשימים מאוד, של היושבים כאן, אלא מה שחשוב הוא שאלת עורך הזוהר. לא רק שבעצם, כפי שעולה ממחקריו של בועז אוס, שאסופת הזוהר המשיכה והתהוותה עוד הרבה זמן, עד לתוך המאה ה-15 וה-16, אלא בעצם למעשה שהקנוניזציה של הזוהר והפיכתו לספר הגמוני היא נעוצה בכך שהוא ספר פוליפוני, שהוא ספר שיפנים לתוכו כמעט כל חיבור מיסטי שבאפשר. וכאן אני רוצה להבהיר עוד פעם מה התכוונתי כשאמרתי יש סינתזה שהיא סינתזה בינארית ויש סינתזה שהיא סינתזה פוליפונית. אם זה לא ברור, אז מהלך ההרצאה שלי לא יהיה ברור. אז אני רוצה רגע להסביר את זה. בסינתזה פוליפונית, דברים שהיו קשורים לתמונת עולם קדומה, הופכים לאבן בתוך הבניין. זה כאילו, זה ממש פרק בארכיאולוגיה של הידע. זה כאילו שאתה בא לבאר שבע, ואתה רואה בתוך הקיר של הבית, אתה רואה חתיכת אבן מהתקופה הביזנטית. אתה רואה חתיכת אבן מהתקופה הטורקית. זה נקרא לבלוע את המבנים הקודמים לתוך המבנה החדש. מי שעושה את זה בדרך כלל, כמעט ב-99% הופך להיות הקאנון והמיינסטרים של הזרם של ההווה. בגלל שהטקטיקות והאסטרטגיות הפרשניות שבאמצעותם הזוהר עשה את זה, זה היה להפוך המון דברים, או למקם אותם בסוגי זמן אחרים, או למקם אותם בסוגי חלל אחרים, או למקם אותם בסוגי אפשרויות אחרות, וכך בעצם הוא יוצר את המיתולוגומנה הרחבה ביותר של המיסטיקה היהודית. כן? ובעצם בגלל שהארי יותר מאוחר ילך בדיוק בדרך הזאת, גם הארי יהפוך לקנון. כלומר, אני רוצה עוד פעם להביא את זה, אין דבר אחד שהוא בלתי נכון מבחינת הזוהר, ואין דבר אחד שהוא בלתי נכון מבחינת הארי, אלא פשוט מה שאפשר לעשות, לקבוע שזה שייך לזמן הזה או לשעה הזאת בלילה, זה שייך לקומה השביעית של ההיכל, זה שייך לקומה השישית של ההיכל, זה שייך לזמן האבלות, זה שייך לזמן השמחה, וככה בעצם הזוהר יכול לבלוע לתוכו גם את האסטרטגיות של אבלי ציון,
גם את האפוקליפסות, גם את המשיחיות וגם את חוג העיון. וזה הבסיס לפוליפוניות העמוקה של ספר הזוהר, וזה גם הבסיס לקנוניות שלו. זאת אומרת, בעצם היכולת, אבל מצד שני יש מגע מאחד, יש תפיסה מאחדת לספר הזוהר. התפיסה המאחדת היא קשורה בכל החלקים הנרחבים שאנחנו קוראים להם גוף הזוהר, היא תפיסת עשר הספירות, ובכל החלקים האחרים שהם לא גוף הזוהר, ואנחנו חושבים שהם החלקים המפתיעים, העוצמתיים של ספר הזוהר, יש משקל אדיר לחוג העיון, לכל תיאוריות הבריאה שלו, ולכל תיאוריות האור והחושך שלו. כך שבעצם נוצר כאן מיזוג מאוד מאוד חזק בין הבלעה של טקסטים שונים. זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד כאן, שהזוהר הוא בעצם מנצח בכוח צורת הסינתזה הפוליפונית. מולו נשארים עומדים מקובלים, שהם בעצם למעשה לא ממשיכים להיות ספקולטיביים, הם ממשיכים לחשוב ולעשות ספקולציות שהן קשורות יותר לסינתזות בינאריות. הם למשל חושבים, זה הגיע מהעולם של סעדיה גאון, זה הגיע מספר יצירה, הם מנסים לתווך את זה לעוד דבר, כן? כלומר, יש ניסיון לתווך לאורך כל המערכת בין שני גורמים, וכאלה הם בעיקר, כמו שאמרתי, חוץ מחוג העיון, הם בהמשך היו רבי דוד בן יהודה החסיד, רבי יוסף בן שלום אשכנזי, ובעתיד זה גם יהיה ספר ברית המנוחה. זאת אומרת, המקובלים האלה מנסים לקחת שתי תפיסות עולם ולקשור ביניהם לאורך כל נקודות הכפתור ולאורך כל נקודות הטראומה. ובעצם בזה הם גוזרים את גזר דינם, שהם יהפכו להיות המקובלים הבלתי הגמונים. אוקיי? זאת אומרת שבעצם אנחנו נמצאים בתוך המאבקים הגדולים שמתרחשים בספרד, קסטיליה וקטלוניה ואנדלוסיה, אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד מורכב. גם מקובלים שנמצאים בבסיס של ההגמוניה, כמו המקובלים הקטלונים, כמו הרמב"ן, אם נסתכל עליהם במבט ממעוף הציפור, נראה שהם ממש נמצאים באינטנסיביות של עיסוק בספרות החוכמה. הם מפרשים את ספר איוב, מפרשים את ספר קהלת, הרמב"ן מצטט את חוכמת שלמה, רבי עזרא בשיר השירים מביא פירוש ארוך על ספר איוב. אנחנו רואים שבעצם המקובלים האלה הם מעוגנים בספרות החוכמה, וההשלכה של זה לכיוון הרשב"א היא ברורה. יש השלכה של תפיסת החוכמה עכשיו, שפעם כאשר אימצו אותה לתוך הממסד הרבני, היא בעצם הפכה למיזוג עם הרצון הפולחני, כאשר בימי הביניים תפיסת החוכמה מאומצת לתוך תפיסת התורה, היא מהדקת עוד יותר את התפיסות השמרניות ואת תפיסות סדר העולם. לעומת זאת, אנחנו רואים שבעצם יש לנו מקובלים שהם מקובלים, שהם הופכים להיות בהדרגה המיינסטרים, שזה הזוהר, שעדיין לא יודע שהוא המיינסטרים, ומקובלים שבעצם באותו אזור של הזוהר, חלקם, כמו שראידל וכמו שדנים אחרים, חלקם ממשיכים לכתוב גם עברית וגם ארמית, רבי דוד בן יהודה החסיד, רבי יוסף בן שלום אשכנזי, רבי יוסף הבא משושן הבירה, כשכותבים גם עברית וגם ארמית, והפרדוקס הזה של יצירות שבהם יש בהם התגלות, יש בהם פרשנות ויש בהם ניסיון לסינתזה, בדיעבד, בגלל האור הגדול של הזוהר שכיסה ובלה את הכל, נתפסו כתמוהות. נתפסו כתמוהות עד כדי כך שדמות מאוד מרתקת ומעניינת כמו רבי דוד בן יהודה החסיד, יכלה להיות מוגדרת, אומנם בשלב מאוד מוקדם במחקר, יכלה אפילו להיות מוגדרת כפלגיאטור. איך זה יכול היה לקרות? איך מישהו יכול להיות פלגיאטור של טקסט שאף אחד לא יודע מה המקור שלו? איך זה אפשרי בכלל? מי יכול לקבוע שטקסט שאתה לא יודע מה המקור שלו, מישהו יכול להיות פלגיאטור? אין אפשרות כזאת, אלא מה הדבר מהווה? אי הבנה של החממה שבה נוצרה הקבלה. החממה היא יצירה וניסיון ליצור סינתזות ופרשנויות בין מערכות תמונות, מיתוסים וסמלים, שלא היה להם הרבה עם הרעיון של עשר ספירות. והניסיון להכריע את התמונות האלה, לקבל את המבנים של עשר הספירות, יצר המשך ספקולציות מאוד מאוד רציני. אז בעצם אני עכשיו אדבר על לאן נעלמה החוכמה מהרגע שהיא הפכה לפני שאני אדבר לאן נעלמה החוכמה, אני רוצה רק להראות לכם עוד קטע אחד קצר, אני רוצה להראות את
אני אדלג על כמה דברים, מכלל קוצר הזמן אני אדלג עליהם, ואני רוצה להראות שקריאה של הקטע המפורסם ברש הורמנותא דמלכא, קטע מאוד מפורסם, אני לא מתארת לעצמי שיש פה מישהו שלא מכיר אותו, אחד הקטעים הפואטיים הכי חזקים בספר הזוהר, זה למעשה קטע שבעיניי הוא אחד הקטעים שבולעים את, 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 את תורת החוכמה, בגלל שבעצם זה בעצם קטע שההורמנות, הרצון, בולע את הרעיון של הספקולציות של התחלת החוכמה. כל הקטע הזה נשען על תיבת תהודה אדירה של ספקולציות שבהם החוכמה מופיעה עם האור ועם היש. הנה התרגום לעברית, בראשית חוכמת רצון המלך, גילף האור הנחשך, גילופים בתואר העליון. התרגום שתרגמתי את זה פה, גם קראתי כמובן את תרגומו היפה של יהודה ליבס, וגם השתמשתי בתרגום בכמה מילים, מילות מפתח, ניסיתי להראות שהקונוטציות האמיתיות לתרגום לעברית של הזוהר, הם לכיוון ספר העיון, ולכן צריך להיות האור הנחשך, שזה בעצם מושג שמופיע לרוב בספר העיון, ומתי מגיד ודאי צדק כשהוא תרגם בוצינה דקרדינות על האור הנחשך, וכאשר מדד בפלס, פשוט ביטוי שמופיע בספר העיון, והמבוע, שהוא המבוע של ספר העיון, וכאשר מסתכלים בתוך זה בצורה כזאת, מביאה לכם עוד ציטוט ממהדורת פורט, ממשות החשמל הוא כמין פלס, צורה בלא פרצוף פנים, שיש בו כוח לבנות, לסתור, להראות ולהמעיט, ויש בו שינוי עצם ושינוי מקום, הכל מתגלגל ומתפשט מכוחו של חשמל, וסימנו חטא החוכמה הקדומה. נראה לי שזה ברור שקטעים שקשורים בספקולציות של החוכמה הקדומה, שמהווה מפתח ונמצאת מעל כל הישות, ספקולציות של אור, חושך וצבע, הם הנמצאים ביסוד הפתיחות הנהדרות של הזוהר, ומכאן אפשר להתחיל לחשוב איך הדברים נהרגים הלאה. עכשיו אני רוצה רגע, בספר ברית המנוחה, אחד הביטויים הכי חשובים בספר ברית המנוחה, זה הביטוי, השימוש האינטנסיבי בסמל של קברות התאווה. זה כמובן נותן לנו עוד קישור לזה שהחוכמה היא מים, כי בעצם למעשה החוכמה היא בערה של מרים, שנסע 42 מסעות במדבר והתגלגלה לפני בני ישראל במדבר, ואחד המקומות שבני ישראל היו בו זה קברות התאווה. המונח המקראי קברות התאווה שהופקה מציונו המקורי והפך למונח מיסטי בספר ברית המנוחה, קשור לדעתי באוקסימורון ברית המנוחה. שני הסמלים מבטאים פעילות ופסיביות, ואילו תאווה ומנוחה הם צמד של התחלפות בין תשוקה קיצונית ובין רגיעה, וביחד זה גם יכול להיות השילוב בין חוכמה ורצון. החוכמה הנעלמת היא מקום קברות התאווה, כי שם באה רגיעה עמוקה מהרצון הקאוטי, לעתים הרצון הזכרי, המתאווה, העיוור, אולם דין ההיסטוריה גרם לכך שבמיסטיקה היהודית החוכמה הפכה בעצמה לקבורה, והיא בעצמה נעלמה ונקברה. היכן וכיצד תימצא החוכמה מבחינה ספרותית, פילולוגית, לאחר שהוא אלמה ולאחר שמוזערה בידי נרטיבים מנצחים אחרים? מה הם גלגולי הקלאסיים מבחינה זאת? שמה הנרדף של החוכמה הוא ראשית, ולכן דיונים מיסטיים שמכילים את המונח ראשית דורשים בדיקה מאוד מאוד מוקפדת אם אין כאן טקסט חוכמה שהוסף בדיעבד לטקסט רצון. שינוי יסודי נוסף הוא שאם במקרא אלוהים הוא הבורא והחוכמה שהיא ראשית הבריאה היא הבת שלו, עשויות להתפתח מכך תפיסות המקבילות לתפיסה של הלוגוס הקדום. אבל כאשר השתלט המבנה הספירה העשרוני, החוכמה שהיא תולדת האב וששם השני שלה הוא בדרך כלל אמונה מהפסוק והיה אצלו המון, הפכה להיות האב בעצמה. וזה טקטיקה ספרותית ידועה שנקראת סינקדוחה או מטונימיה, שבה דבר יכול להיקרא על שם הדבר שהוא קרוב אליו. הזיות והחוכמה הייתה ביתו של האב, כאשר בעצם עולה המערכת העשרונית ולא ניחה שתהיה למעלה ישות נקבית, אז מה קורה עם החוכמה? היא במקום להיות ביתו של האב, היא הופכת להיות האב בעצמו. הפקעת החוכמה הקדומה נקבית לטובת הלוגוס הזכרי, לטובת הבן, היא מהלך שקורה בנצרות הקדומה ובחלק מהגנוזיס הקדום. זאת אומרת שבעצם
לצד המחקר, אפשר להוסיף מחקר מאלף, אני מקווה באמת לתרום את המחקר הזה בקרוב בעקבות ההרצאה הזאת, בספר שלם שמצד אחד אפשר לקרוא לו ספר החוכמה, אבל אפשר לקרוא לו גם פשוט בת. אני מבקשת להציע אם ככה, שבמצב המנוגד לחוכמה, יש כאן אבל ניגוד בין הבן והבת. אני אגיד מילה קצרה על הבן והבת, למרות שאני מתעלמת כאן מדבר שלם. הבן שמופיע בספרות המקרא הוא המלך. השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידתיך. כלומר, במצב קצת מנוגד לחוכמה, המלך מופיע כישות, ואז הוא עובר תהליך של העלהה. אבל אילו החוכמה היא דווקא מופיעה מלכתחילה כבר בספרות המקרא, כישות עליונה, ורק אז היא הופכת פרסונליזציה ומזעור. כלומר, זה שני תהליכים הפוכים. לבן מוצמדת תכונת הרצון, ולבת מוצמדת תכונת החוכמה. אז לסיכום, מה שקורה בתוך התהליך העשרוני, הוא שהמקובלים מורידים את החוכמה מלהיות ישות שעוטפת את הכל, מלהיות מסגרת, ממזהרים אותה ומורידים אותה להיות הספירה השנייה, ספירת חוכמה שנקראת אב. אבל כיוון שהדבר הזה הוא מאוד רדיקלי, אם תנסו רגע להיפרד ממה שמוכר לכם, ותבינו שהדבר הזה היה מאוד רדיקלי ומאוד קשה למי שידע שהחוכמה היא הישות מכילת הכל, הסימנים של זה נשארו בכך שהרבה מאוד מהאסכולות קבליות בחרו להשאיר את הכתר בתוך הרצון, ועל ידי זה החוכמה נשארה הראשונה. וזה בעצם הד עמוק ועתיק לזה שהחוכמה הייתה אמורה להיות מלכתחילה הראשונה. וכל התפיסות שמדובר על תשע ספירות וחוכמה ראשונה, הן בעצם משקפות את האסכולה הזאת שעדיין נלחמה על החוכמה כראשית, על החוכמה כיש. עכשיו אני רוצה להראות כיוון אחר. כיוון אחר שהמשיך להיות קיים בספקולציות של מקובלים כמו רבי דוד בן יהודה חסיד ורבי יוסף בן שלום אשכנזי, הוא בעצם כיוון מחפש בכל זאת את הדרכים להחזיר את ישות העל מעל המערכת. וכאשר בעצם המערכת העשרונית התקבעה, אז הדרך שאותה מוצא רבי דוד בן יהודה חסיד, היא להסגיב ולהגביה את הישות לתוך הכתר ולתוך האינסוף. זו בעצם למעשה, אם נראה את זה בפרמטרים רחבים, נשאל את עצמנו, מה פתאום רבי דוד בן יהודה חסיד מדבר על זה שיש 10 ספירות בתוך הכתר או בתוך האינסוף? מה פתאום הישות חודרת לתוך האינסוף? נבין שזה שרידים של המאבק בין תפיסת החוכמה לבין תפיסת הרצון. אני תכף אחזור לצורה יותר מעמיקה לדברים האלה. ההתנגדות של הגרעין הקשה של מסורת החוכמה בהתנגדות למבנה העשרוני, היא פעמים רבות, בסופו של דבר, תהיה קשורה לחזרה של הפרצופים בספרות ההידרות בזוהר. זאת אומרת, בעצם גם ההידרות בספר הזוהר וגם ההופעה של הפרצופים יהיו קשורים בעצם לניסיון לארגן את המערכת בארגון שהוא שונה ומוסיף על הארגון העשרוני. ולכן שני הפנים, בין אם זה הפנים של לדוגמה, כמו שראתה שפרה אסולין בהידרה זוטה, יש בחורה לתפיסה של שני פרצופים נקביים, דבר שמתקשר בהחלט עם מסורת החוכמה, אבל אפשר לראות את זה גם בהידרה רבה. עכשיו אני רוצה בעצם לדבר רגע על ברית המנוחה. ספר ברית המנוחה הוא בעצם למעשה אחד הספרים האמיצים ביותר, אם רוצים אפשר להגיד גם המוזרים ביותר, והספר ברית החוכמה, אני ממש עכשיו אקצר לקראת הסוף, אבל אני אומר, החוכמה הרמוז שהיא אם כל המאורות, כי היא שוכנת בחיק המלך והיא סוכנת למלך. אז נשארת כאן התפיסה שיש ישות עליונה שהיא החוכמה, והיא גם נקראת האימא. כאשר העמיקו לדעת בחוכמה הגדולה הזאת, אמרו, אתם רואים שלמטה מוסיף, חוכמה זה סוד אדם העליון בעציון גבר. כלומר, הרעיון של החוכמה, הרעיון של הישות, הוא רעיון שבא עם התמונה,
הוא רעיון שבא עם הרעיון של אדם שגלוז בתוך התמונה. החוכמה, שימו לב לשאלות האלה, החוכמה כיצד יוכל להיות שתהיה נברת? החוכמה, מה הדברים מסובבים אותה? הואיל ואינה תופסת מקום. אם החוכמה קודם התפשטה מהמציאות הגדול, מה היה? לאלו הקושיות אין סוף ואין תכלית. הקושייה שנמצאת כאן בברית המנוחה היא כפולה. זה לא רק שאלה של איך אפשר להגיע לספקולציה על החוכמה, זה שאלה של אסכולה שלמה שהכיוון שלה הפך להיות הכיוון הלא הגמוני. ולכן הם שואלים איך זה יכול להיות, כי בעצם הם לא יודעים איך, לא יודעים איך להסביר את הרעיון הזה. אני אקצר כאן, כיוון שאני מגיעה כבר לסוף הזמן שלי, אז אני אצטרך לעשות קיצוץ, מקווה שזה לא קיצוץ בנטיות. אז מה שחשוב לי להדגיד עוד שאמרתי, שמול הפוליפוניות של הקאנון, שזה בעצם הזוהר, הרבי דוד בן יהודה יחסיד ורבי יוסף בן שלום אשכנזי מציעים סינתזה של כפילות. לכן כשאם אתם פותחים את פירוש ספר יצירה של רבי יוסף בן שלום אשכנזי, אתם רואים רשימה של למד בית נתיבות חוכמה, ואתם רואים שהחוכמה היא עדיין המסגרת שמכילה את הכל. אם אתם מסתכלים בספר הגבול, שאני חושבת שיש הרבה יותר דברים שניתן להבין בו מאשר המחקר משער, ובעצם ספר הגבול הוא בעצם מהווה חממה מסוימת שדרכה אפשר לנחש את השאלות והמעבדה שמהם נולדה האידרא רבה. אז בעצם למעשה אנחנו רואים ניסיון ליישב בין התפיסה הפרסונלית לבין התפיסה המופשטת, תפיסת האור ותפיסת החושך, ובעצם למעשה הניסיון הוא לקבל את זה ששימו לב, משפט שאין לו פירוש האחור שהם זער אנפין, שהם תת ספירות מחוכמה עד מלכות של כתר עליון בעצמו יתברך. כל הניסיון של רבי דוד בן יהודה חסיד הוא לקחת את השאלה במה, לא, במה אסור להרהר ובמה אסור לסבור, ופשוט להמשיך לשרוד עם תפיסת העולם שלו על ידי זה שהוא ממקם אותה במקום אחר בתוך המערכת. אבל הגורל ההיסטורי הוא גורל מעניין. אני אדלג עכשיו על רבי יוסף בן שלום אשכנזי, אבל אני רק בינתיים, למי שרוצה אני יכול בינתיים לראות את הטקסט, אבל אני אגיד שהגורל ההיסטורי הוא גורל מעניין. אם אני בעצם כרגע מתארת מצב שהזוהר בהדרגה הופך לקאנון, כידוע לכולם, ורבי דוד בן יהודה יחסיד, רבי יוסף בן שלום אשכנזי נשארים מאוד מאוד בשוליים, גם ספר ברית המנוחה, אף אחד כמעט לא שומע עליו, אבל הגורל ההיסטורי הוא אחר. אנחנו יודעים שתהליכי הקנוניזציה של הזוהר, הם נמשכו עד המאה ה-16 ויותר מכך. אני טוען, גם הארי ורמק עצמם, רבי משה קורדוברו, היו חלק ממה שביסס את הקנוניזציה של הזוהר. זה לא שהזוהר, עם ההדפסה של הזוהר, הוא הפך לקנוני, אלא עצם העובדה שהארי ורבי משה קורדוברו הם מפרשים אותו, זה עצמו הדבר שמבסס את הקנוניזציה של הזוהר. משמעות שדור הגירוש עדיין שומר על תפיסות החוכמה, ועדיין ספר הזוהר לא משתלט באותה רמה שלנו נדמה היום. משמעות שאם אנחנו מסתכלים על כתבים של בעצם דור, למעשה דור הגירוש, אנחנו רואים תנועה הפוכה. אם ראינו מקודם את התנועה מבבל לכיוון אירופה, אנחנו רואים בדור הגירוש את התנועה מספרד, היהדות שוב מתפשטת הפעם לכיוון ההפוך. ומה שאנחנו רואים הפעם שברחבי האימפריה העות'מאנית, אנחנו רואים אצל אדם כמו רבי מאיר אבן גבאי, אחד מהמגורשים שבאמת באמת משמר הרבה מאוד תפיסות ספרדיות, ועדיין אין את האימפקט, הזוהר בשבילו זה חיבור אחד בין הרבה חיבורים, הזוהר הוא לא הספר בה הידיעה שבולע את הכל. אנחנו רואים שרק פתיחה של כל החלק הראשון של עבודת הקודש, הוא בבירור מה שאני קורא לו הז'אנר של ספרות החוכמה. הוא משמר בתוכו את הרעיון הזה, ואתם יכולים לראות, אפילו כאשר הוא מצטט את מדרשו של רשב"י בנוסחים אחרים, וזה אומרם קד התעברת. כלומר, אנחנו מקבלים את הרעיון המעניין שהאבא הוא מעובר. יש כאן גם שילוב בין זכר ונקבה, והאבא במעשה במקור זה החוכמה, והיא מתעברת מהספירות. במצרים יושב גם רבי ישראל סרוק, וגורלו של רבי ישראל סרוק היה דומה גם לגורלו של רבי דוד בן יהודה יחסיד, במובן מסוים מקובלים שזכו להגחכה שלא בצדק. אמנם
משה אידל עשה צדק עם רבי דוד בן יהודה יחסיד ופרסם הרבה חומרים שנוגעים אליו, ורונית מרוז עשתה הרבה עבודה בקשר לרבי ישראל סרוק, ומעניין שדווקא גרשום שלום היה לו גזר דין אכזרי למדי לגבי רבי ישראל סרוק, שהוא הציג אותו בצורה מאוד נלעגת, וכל זה רק על סמך ההתרשמות של רבי יהודה אריה ממודנה, שמי יודע מה החתול השחור שעבר ביניהם ואי אפשר לנחש אותו, אבל יש מספיק אינדיקציות כדי לראות שרבי ישראל סרוק היה אדם מאוד מרשים, הן בדברים שהוא כותב, הן הפרופיל שלו, מבחינת הפרופיל של הדמיון לארי, אם לא נתאמץ כל כך בעל כורחנו לחשוב שהארי יצר הכל יש מאין, ואם לא נתאמץ בעל כורחנו להגיד שרבי ישראל סרוק סילף אותו, ואם נקבל את העובדה שיש כתבים של רבי ישראל, של משפחת סרוק במצרים, וכמו שרונית הראתה, סביר מאוד שגם רבי ישראל סרוק היה במצרים, ויוסף אביבי בעבודה המדהימה שלו, ששקולה לפרויקט של עודד פורט, ששניהם הוסיפו מפעלים אדירים כרגע לתוך הדיון הספרות הקבלית, אז מדבריו של יוסי אביבי עולה שיש מקום לומר שישראל סרוק היה חבר של הארי. אמנם אביבי עובר על זה בשתי שורות וחצי, אבל לדעתי יש לזה משמעות אדירה. בגלל שאם סרוק היה חבר של הארי, ישב על שולחנו ולא היה דווקא רק תלמידו, אלא בעצם הוא אם ככה אינדיקציה למעבדה במצרים, וצחוק הגורל, שוב חזרנו למצרים כמעט אחרי 2,500 שנה, מהתקופה של האלה מעט ביתו של רה, אנחנו מגיעים בחזרה למצרים לספקולציות על החוכמה. ומה שמעניין את ישראל סרוק זה החוכמה. התפיסה שלו במאה ה-16 היא עדיין תפיסה לא משברית. מה שמעניין אם ככה, שאנחנו רואים שיש כוח אדיר, חזק מאוד לתפיסה הזאת, היא מתקיימת יותר מ-2,000 שנה, היא מראה לנו שבעצם בעולם של תמורות, קולוניאליזם, אימפריאליזם, מיעוטים, גירושים, אי אפשר להבין עד הסוף מדוע ציבור מסוים יהיה טראומטי וציבור אחר לא. אי אפשר להבין את זה ברמה של האינדיבידואל. מדוע אדם אחד יתמסר לתפיסת הרצון ואחד לתפיסת החוכמה. אפשר ללכת להסברים פסיכולוגיים, לדבר על המאבק בין הדיוניסי והאפוליני, בין הנרקיס וארוס, בין הזעם ובין החמלה. אבל בעצם אנחנו רואים כאן את סרוק שהוא מדבר באמצע השעשוע שלו, או אין סוף המוקף שמשתעשע בעצמו. אותו השעשוע שהתנענע היה גנוז בתוכו בכוח, לדידן היה נראה כאילו יוצא בפועל, נולד ממנו האותיות שהייתה גנוזה בתוכו בכוח כאמור. היינו דקאמר והיה אצלו המון, כלומר בעצמותו ממש. אחת הדוגמאות הקלאסיות של פתרון בעלי האסכולה של החוכמה, הוא להעלות את החוכמה לתוך העצמות של האינסוף. עוד יותר מרדהים הוא החיבור התחלת החוכמה, שבעצם התחלת החוכמה הוא שם שכאשר החיבור של רבי ישראל סרוק מגיע לפולין, הם נותנים לו את החיבור הזה שהם משתעשים בו בעצמם, ואני ארד כבר לסוף ואומר, כשהחוכמה יוצאת, לכן שמה פניה לעיר להשפיע בפריטות שפע גדול יותר בחוכמה שבכתר, כדי לתת לכוח לצאת משם, לאסוף ולגלום בקרבה כל שאר הספירות שהיו שם בכתר, באומרם כי היא יוד, היא חוכמה, יצאה מכלי הנקרא כתר, מעוברת משאר הספירות, היושבת שם בראשונה לכל שאר הספירות. אנחנו ממש יכולים לראות כאן את הרעיון שהחוכמה היא נקבה, החוכמה היא מעוברת בשאר הספירות, ורק בתוך תהליך ההפנמה שלה ויצירתה להוויה זכרית, נוצרו הפתרונות של חוכמה בכתר, חוכמה בעצמות אינסוף וכדומה. אבל זה לא עניין רק לפלפולים, האם זה חוכמה או רצון. אני מקווה שמדבריי ברור שהשאלות של חוכמה ורצון הן שאלות שליוו את כל המחשבה, לא רק את כל המחשבה האירופאית, אלא הן שאלות אדירות בין ציוויליזציות. כי אלו כל הזמן שאלות של בחירה, האם לבחור בגישה של הסדר הקוסמי, בגישה של החוכמה שהולכת עם גישה של החמלה, האם ללכת לגישה של הרצון. מהמתח העצום בין חוכמה ורצון מתגלגלות בסוף שאלות של לאומיות, שאלות של מוסר, שאלות של אתיקה, שאלות מאוד מאוד רציניות בכבשונו של עולם, וגם כל הפילוסופיה
שמפאת קוצר הדיון, אני כרגע דילקתי על כל הצד הפילוסופי של הדיון, ההשלכות שלו לגבי פילוסופים, קרסקס, שפינוזה ואחרים, שבעצם המשמעות של ההתנגשות, המיזוג והסינתזה בין חוכמה ורצון היו אדירות עבורם. אני אסיים, אני פשוט אסיים בשני דברים שאני מאוד אוהבת, ו... אני גם רואה פדבר חזק, אז אני מסיימת פה עם קטע שאני מאוד אוהבת מתומר דבורה, של רבי משה קורדוברו. אמרנו שהחוכמה תמיד מופיעה עם שני פנים, אבל אחד הקטעים היפים ביותר של שבעצם רבי משה קורדוברו הופך את שני הפנים של החוכמה לאמירה של אתיקה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד מרשימה, כאשר הוא אומר, לחוכמה שני פנים, הפן הראשון התבודדותו בקונו כדי להוסיף בחוכמה ולתקנה, השני ללמד בני אדם מאותה חוכמה שהקדוש ברוך הוא השפיע עליו. ושוב אנחנו שומעים את הרעיון שהחוכמה היא אב לכל הנמצאות, אבל שימו לב לשורות התחתונות, זו שורה מדהימה שאי אפשר להתעלם ממנה. זה הכלל, החמלה על כל הנמצאים שלא לחבלם תלויה בחוכמה. שערי, תסתכלו למעלה שלוש שורות, שערי החוכמה העליונה היא פרוסה על כל הנבראים, דומם, צומח, חי ומדבר, כן יהיה רחמיו על כל מעשיו, זה הכלל, החמלה על כל הנמצאים שלא לחבלם תלויה בחוכמה. אנחנו כל כך רגילים מהדיון של אחד העם על כהן ונביא, ככה לזלזל קצת בנושא של הכהונה, ולהעריך מאוד את נושא הנבואה, לזלזל אולי בנושא של השומרים על הסדר הקוסמי, ולהתלהב מבעלי הרצון, מהוולונטריזם וכו'. זו נטייה מאוד מובנת לאדם המודרני. אבל צחוק הגורל הוא שלפעמים בעולם של מיעוטים, בעולם של קולוניות חדשות, בעולם שבו מיעוט גם יכול להפוך להגמוניה, בסופו של דבר אנחנו רואים שיש גם איזושהי צניעות בעמדה של הכהונה הפנימית, שהיא הייתה אחת מהעמדות החשובות במיסטיקה היהודית, שהיא השתוות עם הסדר הקוסמי ושמירה על עמדת החמלה לכל הנמצאים. כמובן, על כל ההיבטים הפנומנולוגיים של המיסטיקה האקסטרוברטית התמונתית, שעליהם כתבתי בספרי המראה והדיבור, לא הרחבתי פה עכשיו, כי הנחתי שזה דברים שכבר אמרתי, והם כמובן קשורים למסורת החוכמה. דבר אחרון שאני רוצה לומר, קשור... הדבר האחרון שאני רוצה לומר, קשור למושג הפרגוד. בגנוזס הוולנטיני, אחד הדברים הידועים ביותר, וכאן אני חייבת הרבה תודה לשיחות שלי גם עם אסי פרבר, ידידתי שלא נמצאת כאן. מישהו רוצה להזכיר לה, אבל אני הולכת לסיים, זה בסדר. אז אני רק רוצה להזכיר שבעצם למעשה חוכמה היא הבת בעולם הגנוסטי, סופיה, כשהיא נופלת מהפלרומה, תנו לי כבוד עוד כמה דקות, זה לא יהיה יותר מדי ארוך. כאשר סופיה בעצם, כביכול, בעצם היא לא מרצה את האב, האב דוחה אותה, היא נופלת מתוך הפלירומה, והיא מבקשת לחזור אל האב. מסך שנפרס מונע מהבת לחזור אל אביה. וזה בעצם הבסיס להיווצרות העולמות. המסך הזה, בהרבה מובנים, הוא יכול להחוות מתוך הכאב הגנוסטי, כמסך שעוצר את ההתמזגות ואת הרצון, בעצם מאלץ אותה להיות יש, מאלץ אותה לא להיות עין, לא להיות אינטרוברטית, לא להגיע למיסטיקה המתעיינת. אבל בעצם במובן מסוים אפשר להגיד שהפרגוד הזה והמסך הזה, הוא גם, אפשר להבין אותו גם בצורה שלפעמים הפרגוד הוא משהו שהאדם עצמו, אם בגנוזיס הפרגוד הוא משהו שהאל פורס כנגד סופיה ולא מאפשר לה את החזרה, הרי אפשר להגיד שברמה האנושית, ברמה האתית אולי, לפעמים האדם עצמו, אותם אנשים שאחזו באסכולת החוכמה, פרסו את פרגוד החוכמה כנגד האל, כנגד רצון עיוור, הם העדיפו לפרוס את פרגוד החוכמה, וכך בעצם הם בעצם הרשו לעצמם להמשיך את הסיפור, להמשיך את הסיפור של ההתמודדות עם המציאות בכל משמעותה. אז כאשר אנחנו מסתכלים כאן על המסך הנפרס, שגם הקטע מאוד מפורסם מהזוהר בפרשת נוח, לפי הקריאה שאני מציעה כרגע, יהיה משמעות לכך שזה תשע ספירות, אותו עולם של ספירת החוכמה, והמסך הזה ברדיפת אותה מחשבה עליונה שמגיעה ואינה מגיעה עד אותו פרגוד מאיר מה שמאיר וכו'.
אז אולי ההבדל הגדול בין אנשי החוכמה ואנשי הרצון לעולם לא ייפטר, וכל יכולים להיות, כל גישה וגישה יכולה להגיע להידרדרות, להתנוונות, לאלימות, אין ערובה לשום תפיסה. כל תפיסה יכולה להוביל, כל תפיסה יכולה להיות חבורה לאתיקה גבוהה, וכל תפיסה יכולה שלא להיות. אבל אולי אחת השאלות המרכזיות בחוויה של הפרגוד והמסך היא, האם אנחנו חווים את התרגום כמצוי תמיד אצל ההתגלות, ואו האם אנחנו חווים את התרגום כחוצץ בינינו ובין ההתגלות. אנשי החוכמה כנראה האמינו שהתרגום איננו מהווה חציצה, ולכן הם אהבו לתרגם, ולכן הם הסתכלו על היצורים במבט המאיר הזה. מקווה שהצלחתי להעביר משהו ממה שרציתי בהרצאה הזאת.